עכשיו למשהו קצת שונה. אתם מכירים כולם את יהודה גרובייס? אין ילד שלא מכיר, אין אדם שלא מכיר אותו. יהודה גרובייס המיתולוגי בעצם מפיק סרטים ברמה מאוד גבוהה. הצהיר השבוע על קאמבק. כן, כן, יהודה גרובייס חוזר. ובקרוב בעזרת השם הוא הולך להוציא סרט מאוד יפה, יוסי לקמצן קדוש. לפי מה שאני הבנתי, הסרט הזה ברמה מאוד גבוהה. והוא צריך את העזרה שלכם. אז אתם תיכנסו לקישור המצורף, תרכשו מנוי לאתר, וגם אתם תעודכנו בעצם בסרט החדש, ובנוסף, תוכלו ליהנות מכל סרטי גרובייס מכל הזמנים, מרבי חנינה בן דוסה ועד סדרת העיתון, כל הסרטים הכי גדולים והכי טובים שהיו במגזר החרדי מבית גרובייס הפקות. תצטרפו ותיהנו.